רוצה להסביר את מה שלא הספקנו פעם קודמת, את המבנה המדהים של פרשיות מעמד הר סיני. אבל שוב, חשוב לי מאוד מאוד להקדים הקדמה שכבר הקדמתי אותה, אבל שצריך להבין אותה. יש לנו בתורתנו הקדושה חטאים גלויים, כמו חטא האדם הראשון, כמו חטא העגל, כמו חטא מי מריבה, כמו חטא המרגלים, ועוד אפשר למנות עוד. יש חטאים שאינם גלויים. אני קורא לזה כשלים. אתחיל מפרשת הבריאה. פרשת הבריאה, הראיתי לכם פעם, שקיים פער בין הציווי האלוקי למה שהתבצע. בוודאי לא מדובר על חטא של איזשהו אדם, כי האדם עדיין לא נברא. יש לנו שהמאורות ניטלו ונגנזו. ובמעמד הר סיני יש לנו, וזו תורה עמוקה מאוד, מאוד מאוד עמוקה, שלולי בני ישראל לא אמרו דבר אתה עמנו ונשמע, לא היה לוחות ולא היה ספר תורה. הדיבור הזה הוא נקודת כשל שהובילה את הלוחות. זאת קריאה מאוד עמוקה, מכיוון שלא מדובר פה בחטא גלוי. לא סתם לא מדובר בחטא גלוי, גם אם הרמ"א פנו הגדיר את זה בצורה כל כך חריפה, אנחנו חיבלנו בעצמנו שאמרנו דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו אלוהים. התורה כותבת, היטיבו כל אשר דיברו. יש מערכות כאלה. ופה אני רוצה להגיד משהו שהוא מאוד מאוד מרתק. הקריאה ההתפתחותית בסיפור התורה, שרוב בני אדם מפחדים להגיד אותה. מדוע הם מפחדים להגיד אותה? כי אם יש התפתחות התלויה במעשה האדם, לכאורה בתפיסה שטחית התורה היא אנושית ולא אלוקית. מאידך, ברור שבסיפור התורה הוא תולדה של התפתחות. ניקח את החטאים הגלויים, אם לא היה חטא העגל, היה משהו אחר, היה רק לוחות ראשונים. אם לא היה חטא המרגלים, היו נכנסים לארץ ישראל בשנה השנייה. ברור שבסיפור יש התפתחות. אבל מה שאני רוצה לומר זה דבר כזה. גם אם יש התפתחות שהיא תולדה של חטא, גם אם יש התפתחות שהיא תולדה של כשל, יש לי מבנה של אורגן שלם, כי יש השגחה אלוקית גם לזה. זה חלק מהסתירה של הידיעה והבחירה. ומה שאני מראה כרגע, איך פרשת יתרו עד פרשת משפטים היא בנויה בצורה קוהרנטית של אורגן אחד שלם, ואינני חושב שזה סותר שלו לא היו אומרים דבר אתה עמנו ונשמע, זה לא היה. כי זה, א', זה כשל ולא חטא ממש. גם אם זה היה חטא, יש בהנהגה האלוקית איזשהו משהו ברור. ואם ננסה להבין מה ההבדל, אמרתי שיש מבנה חייסטי. יש מבנה חייסטי, זה אומר שיש לי קנה ימני, קנה שמאלי, קנים באמצע, יש דמיון בין הימני לשמאלי. כמו מנורה, מבנה כמו מנורה. פרשת התגלות יש לנו בפרשת יתרו. פרשת התגלות יש לנו בעליית משה רבינו בסוף פרשת משפטים. גם שם יש התגלות. אבל שונה ההתגלות באופן מוחלט בין שני הדברים. מה המכנה המשותף של ההתגלות שיש לנו בפרק י"ט בספר שמות בפרשת ויתרו? ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וקול שופר חזק מאוד, והכרת כל העם אשר במחנה. אמנם הייתה הכנה מסוימת של בני ישראל, קידשו את העם, כיבסו סמלותם, יהיו נכונים לשלושת ימים, אבל עם כל הכבוד להכנה, בסופו של דבר ההתגלות לא הייתה תלויה בהם. ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויותר מזה, בפשוטו של מקרא, ויוצא משה את העם לקראת אלוהים מן המחנה, זה אומר שההתגלות התחילה, ואיפה עם ישראל היו? במחנה. חז"ל אומרים שהם ישנו. בלשון המדרש, ערבה עליהם שנתם.
אומר רב צודק הכהן מלובלין, והוא צודק, אין ביקורת על זה שהם ישנו. אנחנו אומרים שבליל שבועות אנחנו ערים. למה אנחנו ערים בליל שבועות? בגלל שהם ישנו, אנחנו מתקנים את זה. הוא שואל רב צודק, אומר זה לא נכון, כי אין שום ביקורת על זה שהם ישנו. להפך, מה כתוב? ערבה עליהם שנתם, ישנו טוב. כלומר, התיאור הוא תיאור שמתחיל מלמעלה. והר סיני ישן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש. ויהיה על השנו כאשר נקשן ואחד כל הר מאוד. ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר ואלוהים יעננו בקול. וירד אדוני על הר סיני אל ראש ההר. ויקרא השם למשה אל ראש ההר ויעל משה. מה סדר הדברים בפרשת יתרו? קודם כל הקדוש ברוך הוא יורד, ואחר כך מה משה? עולה. כלומר, מי השחקן הראשי פה? מי השחקן הראשון פה? הקדוש ברוך הוא. ומשה רד העד בעם וכו'. ואז יש עשרת הדיברות. תפתרו את פרק י"ט, נדלג כרגע על ברית ההגנות, שמיד אני אסביר למה זה מוכיח את מה שאני אומר, אבל בואו נדלג על זה. לרגע, כי אני רוצה להשוות את זה. ויאמר אדוני אל משה, עלה אליי ההרה, ויהיה שם ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם. ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוהים, ולהזכירי אמר שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם, והנה אהרון וחור עמכם, מבעל דברים ייגש עליהם. ויעל משה אל ההר, ויחס העלן את ההר. מי השחקן הראשון פה? משה. משה עולה, ואז הענן מכסה. זה ממש מבנה הפוך לגמרי. בפרק י"ט, בפרשת יתרו, הקדוש ברוך הוא יורד ואומר למשה לעלות, שהוא עולה לקבל לוחות, משה רבינו עולה, ואז יש את הענן. הכל תלוי באדם. בואו נראה עוד נקודה שזועקת לזה לשמיים. בפרשת משפטים, במה יש לנו התחלה פה בפרשת משפטים? פרשת משפטים מופיע, ויאמר משה, סליחה, ואל משה אמר, עלה אל אדוני אתה ואהרון וכולי, ויבוא משה ויספר לעם, ויען כל העם כל אחד, וכל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, ויכתוב משה את כל דברי אדוני, וישכם בבוקר ויבן מזבח תחת ההר, ושתים עשרה מצבה לשנים עשר שבטי ישראל. יש פה מזבח שמקדים את ההתגלות. מזבח של כמה אבנים, כמה מצבות? 12 מצבה. למה זה מסמל? עם ישראל. באופן כללי, מה זה מזבח? מה זה מזבח? מזבח זה תנועה אדם כי יקריב. זה קשור אל האדם. בונים פה מזבח של עם ישראל, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות. יש עבודת קורבנות שמקדימה את ההתגלות. כלומר, מי גורם להתגלות? הקורבנות. ואז יש פה ברית ההגנות. מה זה ברית? ברית זה טנגו. ברית תלויה בשניים. בפרק י"ט זה לא ברית. הקדוש ברוך הוא מתגלה והוא לא שואל אותך. זה לא בא מנקודה בחירית. אין כאן שום נקודה בחירית. זה לא נקודה בחירית. פרשת משפטים בברית, אם אני עושה ברית עם משהו, זה תלוי. יש שני צדדים למטבע. יש פה בחירה. חצי אדם וישים בהגנות, חצי אדם זרק על המזבח, ויקח את ספר הברית ויקרא בזני העם. ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני, נעשה ונשמע. יש פה. ויקח משה את הדם ויזרוק עליו, ויאמר, הנה דם הברית, אשר קראת אדוני עמכם על כל הדברים האלה. ואז ויעל משה. ברור שמה שיש לנו בפרק כ"ד, זה תנועה מלמטה, מתחילה בבניית המזבח. מזבח של עם ישראל עם 12 מצבה. הקרבת קורבנות. הקורבנות מקדימים את ההתגלות. הקורבנות מקדימים את ההתגלות. ואחר כך משה עולה ואז הענן יורד. אני חושב שזה זועק לשמיים שהכל מתחיל באדם. נחזור לפרק י"ט,
נחזור לפרק י"ט, שפרק י"ט א' אין ברית, ב' הקדוש ברוך הוא השחקן הראשון, ג' אחרי שהקדוש ברוך הוא יורד, משה עולה, והדבר האחרון, אם ננסה לראות את המבנה, גם שם יש מזבח, אבל איפה המזבח נמצא ביחס לפרשת יתרו, ביחס להתגלות, ביחס לעשרת הדיברות? זה אחרי ההתגלות. ויאמר אדוני אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, לא תעשו ניתי אלוהי חסד ואלוהי זהב לא תעשו לכם, מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך, את צומך ואת בקרך בכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה. אין בו מזבח של 12 אבנים, המזבח בראשיתו מתחיל במזבח אדמה, אם זה מזבח אבנים אל תניף עליה גרזן, זהו מזבח שהוא תולדה של התגלות. אנחנו מוצאים אצל אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ואז מה כתוב? ויראה עליו שם, ואז משה בונה מזבח לאל הנראה אליו. זה המזבח שקיים פה, זה ממש מבנה מדהים. יש לנו פה מזבח, סליחה, פה התגלות ופה התגלות. פנימה, פה מזבח ופה מזבח. רק מה ההבדל? זה מזבח של אחרי התגלות, וזה מזבח של לפני התגלות. ברמה מסוימת אפשר להסביר שזה ההבדל בין בית ראשון לבית שני. למה זה ההבדל בין בית ראשון לבית שני? בית שני, מה בנו קודם? את המזבח. ועל פי זה יש משנה בעדויות, שמה אומרת המשנה בעדויות? מקריבין אף על פי שאין בית. ומתקופת הראשונים ועד מכון המקדש, מה הטענה היום? אפשר לבנות מזבח. טענה הלכתית נכונה. כי כתוב במשנה בעדויות, מה המשנה אומרת? מקריבין אף על פי שאין בית. ומה הטענה אומרת? אפשר להקריב קורבן פסח. בהתבוננות רוחנית עמוקה יותר, בבית שני, מעשה האדם צריך לגרום להתגלות. זה בית שני שהוא בא בצינור החוכמה, שהכל מתחיל באדם שהוא מוליד את ההתגלות. ולדברים האלה יש השלכות אדירות בהרבה מאוד דברים לגבי התפיסה שהוא מוריד את ההתגלות. בית ראשון זה לא כך היה. בית ראשון נבנה מקדש עם קודש הקודשים, ויש שכינה שקשורה לקודש הקודשים. עומדת בפנינו באמת שאלה גדולה מאוד, שאלה מאוד מאוד גדולה, והיא מה יהיה בבית שלישי? האם בית שלישי ייבנה כפי שכבר הראשונים והרב קלישר במכון המקדש טוענים שהוא ייבנה כמו בית שני, שמקרבין אף על פי שאין בית, או שבית שלישי ייבנה גם על ידי התגלות שקודמת למעשה האדם? הרמח"ל במשכן העליון כותב שבית שלישי לא ייבנה לא כמו בית ראשון ולא כמו בית שני. והוא אומר שהוא ייבנה בלשונו הקבלית של הרמח"ל, בסוד נעוץ ראשית באחרית ואחרית בראשית, בסוד הראשית הנעלם. כלומר, הבית לא ייבנה קודם על ידי הקרבת קורבנות. והרב קוק רומז לזה באיגרת, שכאשר יש מניעות, בין אם זה מניעות הלכתיות, בין אם זה מניעות פוליטיות, הוא מדבר על התחום הזה, כנראה אין רצון השם שזה יהיה. בלשון אחרת, זה דברי הרמח"ל, שבית שלישי לא ייבנה על ידי מזבח. אני רוצה להעיר משהו, אני איש הלכה. ואם יהיה אופציה שאני יכול לבנות מזבח, אני בונה מזבח. לא, כי יש הלכה, אני מתבטל, אני מודיע, כל הדרשות האלה, נשים אותן בצד. אני בטוח שזה לא יהיה, אבל אם זה יהיה, אני על המקום בונה מזבח. בלי שום שאלה ואני מקריב עליו קורבן. עכשיו בואו נמשיך. אבל לגבי מה שהרב אומר, כאילו בסוף מניעות, כאילו לנצח יהיה מניעות, מניעות יש כל הזמן. זאת האיגרת הכי מסוכנת בעולם. למה? כל בחור שבא לישיבה, יש לי מניעות, סימן שזה רצון השם. אני לא אלמד, יש לי מניעות. זה איגרת הכי מסוכנת שאני מכיר בעולם. אוי ואבוי. אני חושב שאם יש לך מניעות, מה אתה צריך? שיהיה לך דרייב ולקפוץ על הקיר ולעשות. מה זה? איזה מין דבר זה? איזה מין איגרת משונה זאת? אבל יש בה גם אמת. אז בוא נבנה מזבח היום. מה? אז בוא נבנה מזבח. אני אענה לך. יש לי שאלה. אפשר לבנות מזבח? לא. אז אתה יכול כל הזמן להיות מתוסכל שאי אפשר.
אתה יכול לפעול בשורש בצורה עמוקה, להבין שכנראה אתה צריך לפעול בהדרגה למדרגה גבוהה יותר. אני חושב שביטאתי תפיסה מאוד ברורה בביטול המוחלט להלכה מצד אחד, מצד שני דברי הרמח"ל דברי אלוקים חיים. עכשיו בואו תראו כמה הדבר הזה עמוק וכמה הדבר הזה יפה. תפתחו את אליהו הנביא, ספר מלכים. איזה פרק זה? אליהו. הנה, כן. מלאכים א', אליהו הנביא, מלאכים א', כן. זה מתחיל... אני ניקה בדילוגים, אני לא הולך לקרוא את הכל. פרק י' ז'. ואומר אליהו, תשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, עם 100 השנים האלה טל ומטר קים לפי דברי. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה ונסתרת בנחל קרית. יש לי מה להוסיף על זה, אם נספיק אני אגיד אחר כך, על מה שאליהו עשה, שזה היה נגד רצון השם, אבל השם זורם איתו. לא, זו אמירה מאוד עמוקה, יש כלל. אני פעם אחרת ארחיב על זה באריכות יותר גדולה. בדרך שאדם רוצה ללך במוליכין אותו. חלק מהבחירה החופשית שהקדוש הוא לא מתערב. אליהו עשה משהו, זה היה נגד רצון השם, אבל ברגע שהוא עשה את זה, הקדוש ברוך הוא זורם איתו. הוא זורם איתו, בסוף הוא מסתבך מזה אליהו. לא, מה, רצון השם מתבטא למה שאליהו עושה? זה חלק מהבחירה החופשית, כן. חלק מהבחירה החופשית. אני לא יכול לבוא ולהגיד, וואי, תראו, השם איתי, תראו איזה תלמידים טובים יש לי, סימן שהשם איתי. זה לא ראייה. אולי כל מה שאני עושה זה דבר רע, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אתה בחרת, אני אתן לך להסתבך. יש הרבה דברים. דרך שאדם רוצה לבוא ומליכין אותו זה לא רק בדבר רע. זה גם בדברים טובים, אנחנו צריכים לדעת. ולכן הבחירה החופשית טובה תהיה יושרה מאוד גדולה. כל אלה שחושבים שהנה השם איתי, זה בערך ברמה של אוהדי ביתר, שהם הכניסו גול יש אלוהים, והם הכניסו להם גול אין אלוהים. זה בערך הרמה. זה רמה מטופשת, זה לא קידוש השם ולא חילול השם. זה אנשים חסרי דעה שהם חושבים שבזה זה תלוי. אין דבר כזה. זה לא הוכחה שיש אלוהים ולא הוכחה שאין אלוהים. צריכים להיות אנשים ישרים. בקיצור, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך ונסתרת מנחל קרית, גם הנחל תשתה, ואת האהובים ציוויתי לחלקך. הוא עושה כדבר השם. היה דבר השם אליו לאמור, קום לך צרפתה וישבת שם, ציוויתי שאל מנה לחלקך. ואז יש פה את כל הסיפור של השמן, יש הרבה מה להעריך בזה, אני כרגע לא מעריך. חלה בן האישה, הוא מחיה אותה. ואז ויהי ימים רבים דבר אדוני אל אליהו בשנה שלישית לאמור לך אראה אל אחאב ואתנה מטר על פני האדמה. וילך אליהו לראות אל אחאב ורב חזק בשומרון. ויקרא אחאב אל עובדיהו אשר על הבית עובדיהו היה ירא את אדוני מאוד. על מי נאמר שירא את השם בתנ״ך? יצחק. איפה כתוב את זה? על אברהם. על אברהם. אתה ידעתי קירא אלוהים אתה? יפה מאוד. מי עוד? איוב. על שלושה, עובדיה, אברהם ואיוב. ואני חושב שיש לזה יסוד גדול, ואני אסביר למה עובדיה הוא ירא את השם. עובדיה מחזיק נביאים. לשם מה הוא מחזיק נביאים? לשם מה הוא רוצה שיהיו נביאים? מחלקל אותם לחם ומים? לא בשביל תפקיד נבואי, זה נושא ארוך, אלא עצם הדבר. להשרות שכינה לזה, על העם. נכון. עצם השראת השכינה. ואז, ויהי באחרית איזבל את נביא אדוני, ויקח עובדיה 100 נביאים, ויחביאם 50 איש במערה, וכלכלם לחם ומים. ואומר אחאב אל עובדיה, הולך בארץ, אל כל מעייני המים, ואל כל עניכם אולי ימצא חציר ונכה סוס ופרד, ולא נחיד מהבהמה. ויחלקו להם את הארץ לעבור בה, אחאב הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיה הוא הלך בדרך אחד לבדו. דרך אגב, ממשלת אחאב הייתה טובה או לא טובה? נוראית. אז למה עובדיה מוכן להיות שר בממשלת אחאב? למה? להשפיע. כי הוא יכול לנצל את זה בשביל לשמור על הנביאים. היה פעם שאחד מהפוליטיקאים הלך זימן איזה 70 רבנים
להתייעץ איתם, אם להיכנס לממשלה או לא להיכנס לממשלה. היה שם הרב רבינוביץ' זכר צדיק לברכה, והוא היה אדם עם שכל ישר, אמר לו, תקשיב, אתה צריך להסביר לנו מה נרוויח אם ניכנס ומה נפסיד. אם תסביר לנו מה נרוויח ומה נפסיד, אז נוכל לדון אם להיכנס או לא להיכנס, אחרת אנחנו לא יכולים. אני הייתי שם. אמר אותו, זה אני לא מזכיר שמות שלא להגיע ללשון הרע, נתן שמוס לרב רבינוביץ', איזה מין תורה זה שהכל לי, מה אני מרוויח, אצלנו זה העיקר האידיאל. ענה לו הרב רבינוביץ', עובדיה היה בממשלת אחאב, אבל הוא הרוויח מהנביאים. כשהגיע התורה לדבר, מאוד כעסתי על אותו פוליטיקאי קטן, כי אני חושב שהרב רבינוביץ', שאלה, שאלה מאוד רצינית, כן, היא שאלה מאוד רצינית. צריך לשאול את עצמך, מה אני מרוויח ומה אני מפסיד? עובדיה נמצא ממשלת אחאב כי הוא מרוויח. מה הוא מרוויח? שהוא מחלקל מהנביאים. זה שווה לו, עובדיה. ויהי עובדיה בדרך, והנה אליהו לקראתו ויקרא ויפול על פניו ואומר, אתה זה אדוני אליהו? ואומר לו, ואומר לו, אני. לך אמור לאדוניך, הנה אליהו. ואז עובדיה אומר לו, עד הרוח תיקח אותך, והוא מפחד וכולי. ואז הוא אומר לו את כל מה שהוא גד לאדוני וכל הסיפור היפה הזה. וילך עובדיהו לקראת אחאב, ויגד לו וילך אחאב לקראת אליהו. ויהי כי ראות אחאב את אליהו ואומר אחאב אליו, אתה זה עוכר ישראל. ולאחר את ישראל כי אם אתה ובית אביך בעוזבכם את מצוות אדוני ותלך אחרי הבעלים. ואתה, שלח קבוץ אליי את כל ישראל להר הכרמל ואת נביא הבעל 450 ונביא אשר 400 אוכלי שולחן איזבל. וישלח אחאב בכל בני ישראל ויקבוץ את כל הנביאים אל הר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם ואומר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסיפים? אדוני אלוהים לכו אחריו ועם הבא לכו אחריו. ולא ענו העם אותו דבר. ויאמר אליהו, למה אני נותרתי נביא לאדוני לבדי? הוא נביא הבעל 450 איש. כרגע אני אגיד רק משפט אחד, הוא שקרן, כי יש 100 נביאים של עובדיה, הוא לא נשאר לבד. מה התשובה על זה? תפקיד נבואי. זה תפקיד נבואי ולא קשר נבואי. הוא היחיד בתפקיד נבואי. ויתנו לנו שניים פעמים ויבחרו להם הפר אחד וינתחו וישימו על העצים ואש לא ישימו. ואני אעשה את הפר אחד ותעת אל העצים ואש לא אשים. קראתם בשם אלוהיכם ואני אקרא בשם אדוני ואלוהים אשר יענה באש הוא האלוהים. יען כל העם יראו טוב הדבר. ואז הם בוחרים את הפר, אני מדלג. אין קול ואין עונה ואין קשב. ויעטל בהם אליהו כי ראו בקול גדול, אולי הוא ישן. ויתגודדו עד שפוך דם. ויהי כעבור הצהריים ויתנבאו עד לעלות המנחה ואין קול ואין עונה ואין קשב. ויאמר אליהו לכל העם, גשו אליי וגשו כל העם אליו וירפא את מזבח אדוני יהרוס. ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני ישראל אשר אדבר אדוני אליו לאמור. לאיזה מזבח זה דומה המזבח של אליהו? מה? יהושע, אבל לפני זה, במה שאנחנו למדנו עכשיו. למזבח של יוטט או של כבדלת? של כבדלת, של ברית ההגנות. 12 אבנים, ויבנה את האבנים מזבח שבנה ויעשתה עליו וכו', ויערוך. ויצקו על העולה וילכו המים סביב, ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ואומר, אלוהי אברהם יצחק היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל וכו', וטיפול, והאש מלחכת, ואז תופסים, שוחטים את כל הנביאים, משחטה רצינית, ויורד גשם, ויד ענה את אליה ושנס מותנה וירוץ לפני אחאב עד בואכה יזרעאלה. ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את כל הנביאים. ותשלח איזבל מלאך אל אליהו לאמור, כי יעשו אלוהים וכי יוסיפו, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. ואז הוא הולך לבאר שבע, הלך במדבר, רב אתה, טוב נפשי, כך נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. ואז מגיע המלאך, עם העוגת רצפים, הולך 40 יום, ויבוא אל המראה ואל הנשם, והנה דבר הנ"ל, ומה לך פה אליהו? ויאמר, כנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו את בריתך. איזה ברית עזבו? ברית ההגנות, ברור. הוא בונה 12 מצבה, יש ברית, הוא אומר לו, עזבו את בריתך. את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב. ויוותר אני לבדי ויבקשו את נפשי
לקחת. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? עושה לו משהו מבריק. הוא עושה לו רוורס. הסדר אצלנו קודם ההתגלות של פרשת יתרו, שלא תלויה באדם. ואחר כך ההתגלות של ברית ההגנות. בהתגלות קודם, לא היה בהתגלות קודם, לא היה ברית. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, עזבו את ברית רע, לאן הוא לוקח אותו? לברית הראשונה. לוקח אותו לברית הראשונה, ומהי הברית הראשונה? מה שמופיע פה, תכף אני אגיד את הקושי שיש פה. צא ועמדת בער לפני ה' והנה ה' עובר ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני ה' לא ברוח ה' אחרי הרוח רעש לא ברעש ה' בכלל רעש אש לא באש ה' בכלל אש כל דממה דקה. ויהי כשמוע אליהו ואל את פניו בהדרתו ויצא ויעמוד פתח המערה. ברור שזה דומה למערה. מה עומק התשובה של הקדוש ברוך הוא לאליהו? אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו, את הברית אפשר להפר, אבל את מעמד הר סיני אפשר להפר? כי מעמד הר סיני במי זה תלוי? ולא בבחירה שלנו. שנייה אחת, אני רוצה להביא לכם איזה... כותב הרב קוק בקבצים פנקס ה'. זה כתוב בעוד מהרבה מקומות, רק זכרתי עכשיו את זה. הנשמה הכללית של כנסת ישראל היא מוטבעת באלוהיותה. לא בחירתה גרמה לה את יתרונה האלוהי. לא מצד מעשיה הפרטיים, לא בצדקתה ויושר לבבה בא אל מעלתה. כי עם תכונת גזעה הגופני והרוחני עשתה לה את תחילה ואת עוזה באלוהים. גורלה זה, אשר לא בבחירה לקחה אותו, לא תוכל כל כלכלה הבחירית לאבדה. הבנתם? שאליהו אומר, קנו קינאתי כי עזבו את בריתך, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אין שום אפשרות לבטל את זה. ישראל קדמו לבריאת העולם. מעמד הר סיני לא תלוי בבחירה שלהם. הבחירה אמנם יש לה מבוא גדול, וכל יתרון מוטבע בחיותה, ביותה טובה, תוכל לפנקו ולאדנו, להוציאו מן הכוח אל הפועל באופן שלם וחשוב, וביותה רעה ושפלה תוכל להחשיך את המאור שבסגולתה הטבעית, לאחר את זוהרו, לטמטם את הלב שלו יחוש את העושר הרוחני הצפון בתוך החיים של הנשמה. על טמטום לב זה לא יוכל להיות נמשך לעד. הסגולה הטבעית בטוחה היא בקיומה ובהתעוררותה לתחייה. סגולת האומה, הטוב האלוהי הטבוע בקרבה, סדר העולם. החיים הישרים והטובים המתאימים אל הצדק והיושר, אל השקט והשלווה, אל החן והאומץ, הממולאים בהסתכלות אלוהית מקפת, כפי מה שהיא נמצאת בנשמת האומה. אין חיי החול יכולים להוציאה מן הכוח אל הפועל וכו'. כלומר, יש צד של בחירה אלוקית שלא תלויה בבחירה שלנו. ברור שהבחירה שלנו יכולה להחשיך וליצור הרבה דברים לא טובים, אבל יש דבר שהוא מעבר לכל, ולכן הוא מבטיח לנו, וזה קשור למה שאני מדבר הרבה על הנהגת האיחוד והממשלה. זה המבנה המרתק שיש לנו בפרשיות. בואו נחזור לפרשיות רגע. ואני חושב שזה מבנה ממש מדהים. אומר לנו הרמב"ן, שמהי פרשת משפטים? אני לא אעבור אתכם עכשיו על הכל, אבל מהי פרשת משפטים? אומר לנו הרמב"ן, זה התפרטות של עשרת הדיברות. עכשיו יש לנו פה, אני חושב, מבנה מדהים. התגלות והתגלות, יש לנו באמצע, יש לנו... עכשיו, אני נתתי לכם פעם שיחה ואני לא יודע אם הבנתם אותה. אתם הבנתם את השיחה שנתתי לכם, למה חז"ל פירשו את התורה לא כפשוטו של מקרא, והסבירו ששבעת ימי המילואים קדמו למעמד הר סיני? מישהו זוכר את השיחה? מה? מי זוכר?
וואלה, נתתי שיחה ארוכה, זה איך אתה אומר. אז בואו אני אגיד לכם. זה, הדברים האלה כבר כתובים בספר שיעורים על מסכת יומה, אבל זה דבר מאוד יסודי. כידוע, יש כלל של אין מוקדם ומאוחר בתורה. הרמב"ן כותב שבכלל הזה צריך להשתמש באופן מינימלי. כי למה לעזוב דברי אלוהים חיים? כלומר, אם אין סיבה, יש דברים שאפשר להוכיח בעליל שבהם התורה לא עבדה על פי סדר היסטורי. זה ברור. דרך אגב, אין פירושו של דבר חס וחלילה שהתורה לא מסודרת. אלא מה זה אומר? שהפרמטר של סדר התורה הוא מהותי ולא כרונולוגי. לדוגמה, תן דוגמה, אם יתרו בא אחרי מעמד הר סיני, נניח. אם התורה כותבת את זה קודם מעמד הר סיני, אדרבה, זה נותן משמעות הרבה יותר עמוקה למה זה כתוב קודם מעמד הר סיני. כי הקדוש ברוך הוא החליט מה לעשות, לשים את זה קודם מעמד הר סיני. כנראה יש פה איזה רעיון עמוק מאוד למה הוא שם את זה קודם. כלומר, זה שאני אומר אין מוקדם ומאוחר בתורה, זה לא הכוונה שהתורה היא בלנדר. זה איזה מיקס של דברים, ממש לא. יש בזה עניין מאוד מהותי. עכשיו, סוף ספר שמות, וידבר אדוני אל משה, לאמור ביום החודש הראשון, באחד לחודש, תקים את המשכן. אין מה להתווכח. הקמת המשכן מתי הייתה? בראש חודש ניסן. ושמו את כל הדברים, אני לא אכנס לפרטים, ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את המשכן. פשוט. מתי היה את שבעת ימי המילואים? שבעת ימי המילואים שמצויים פרשת תצווה. הם מצויים בספר ויקרא. מדוע הם מצויים בספר ויקרא? אני כרגע מקצר, אני לא רוצה לסבר אותם. אני רק רוצה להגיד את הרעיון המרכזי. למה הם מצויים בספר ויקרא ולא פה? חז"ל באים ואומרים, שבעת ימי המילואים היו לפני הקמת המשכן. אבל אם זה היה לפני הקמת המשכן, איך יקריבו במשכן? הרי כתוב שקימו אותו באחד לחודש. בשביל לפתור את זה, חז"ל אומרים שמוישה רבינו כל יום הקים את המשכן ופרק אותו, ולבד. כך כתוב בירושלמי, כך כתוב בעוד מקורות. דוחק מארץ הדחקים. אין מדרש חז"ל אחד שלא קיבל את התפיסה ששבעת ימי המילואים קדמו לראש חודש ניסן. כולם אמרו את זה. עכשיו, דרך המלך על פי הפשט, זה לא כך. כבוד השם מלא את המשכן. ובפרשת צו ושמיני, היה את שבעת ימי המילואים אחר כך, ואז יצא אש מקודש הקודשים אל המזבח החיצון. אני ממש מקצר ואומר רק את התורף העיקרי. זה דרך המלך. מי נקט בדרך הזאת? אבן עזרא. למה חז"ל התנגדו לדרך הזאת? זה הזוי, זה לכאורה... עכשיו, אפשר להוכיח שזאת הדרך הנכונה. מאיפה אפשר להוכיח ב-100% שזאת הדרך הנכונה? בנבואת יחזקאל, במה שיהיה לעתיד לבוא, מופיע גם כבוד השם מלא, ואחרי זה ישיבת ימי המילואים. כלומר, הריטואל הזה ממש זהה לגמרי. אז למה חז"ל אמרו את זה? מה ההיגיון שחז"ל אמרו את זה? רב סמט, הדוד של הרב עמיחי, שכתב הסורים, מצא משהו מעניין מאוד, אבל הוא לא מסביר את זה. במגילות מדבר יהודה יש שהכתות היו עושים כל שנה שבעת ימי המילואים. כל שנה היה להם שבעת ימי המילואים. וחז"ל התנגדו לזה, הוא טוען. ומכיוון שחז"ל התנגדו לזה, הם שמו את שבעת ימי המילואים קודם. אבל הוא לא מסביר למה. למה הם התנגדו? זה שחז"ל יצאו נגד הכתות אני מבין. אבל למה הם לא קיבלו את הדבר אם זה הפשט? למה הם לא קיבלו את זה? הסבר לדעתי מאוד פשוט. שבעת ימי המילואים, אם כבוד השם מלא את המשכן זה אחרי שבעת ימי המילואים, מי גורם לכבוד השם מלא את המשכן? עם ישראל. אם כבוד השם מלא את המשכן הוא לפני שבעת ימי המילואים, מי גורם לכבוד השם מלא את המשכן? קדוש ברוך הוא. בבית שני, שלא הייתה התגלות, הפרושים, שהם גילו לנו את תורה שבעל פה, זיקקו את תורה שבעל פה במלוא עוצמתה, רצו להעצים שגילוי השכינה זה על ידי מעשה האדם. ולכן הם קרמו אור וגידים
ביחס לבית שני, ששבעת ימי המילים קדמו. ברור שמבחינת האמת, האבן עזרא צודק. הצדוקים לא קיבלו את זה, כי הם טענו שגם עם בית שני יש התגלות, שצינור הנבואה לא נעלם. זאת הייתה מחלוקת, וזאת הסיבה לדעתי שכל חז"ל עשו את זה. עומק העניין לעניות דעתי, שבמשכן יש לנו באמת, קודם כבוד השם מלא את המשכן כמו יתרו. ואחר כך, יש שבעת ימי המילואים כמו משפטים. הבנתם? זה שני הדברים. זה המבנה המבריק שיש פה בתוך העניין הזה. בסדר? זהו, פעם הבאה נמשיך. גנבתי לך, אליהו. על זה שבחירת עם ישראל לא תלויה בהם, אלא בקדוש ברוך הוא. וגם אם יחטאו, זה לא ישנה כלום. אבל זה נמצא בעוד אלף מקומות, זה לא רק פה. במילה, בראשית. כן, כן. אז קחו, תחזירו לו את התורה שלו. אני מקווה שלמדת את כל זה. מרב נרי, הכל בוגר פסקה. זה לא מספיק, יש פה יותר. טוב. אז זהו, בסדר, פעם הבאה נמשיך הלאה את כל הפרשיות.